גם דן ואמילי הצטרפו, שניר נשאר בבית לצערי, הוא לא מרגיש טוב. הוא יבוא, הוא יפתיע אותנו. יאללה לרקוד, יאללה בלגן, לרקוד, לרקוד. לרקוד, לרקוד, יאללה בלגן. יא בבא יא מאמא, איזה אוכל, חבל על הזמן. היא המלכה של כל המלכות, כל כך מיוחדת, מתנת האל שלי, אמא טובה, סבתא טובה, חבל על הזמן, אישה טובה, בת זוג נהדרת, אהובת ליבי, מחמל נפשי. אין, אני חי על רינה, חי עליה, היא 90% מהחיים שלי, מצילה אותי מכל מצב, תומכת בי, מלאכית שלי. אני נותן לה 90% ממני. הנה עוד צלמת. כולם רוקדים. אי אפשר לא לרקוד עם רינה, אי אפשר. שקד, בוא לרקוד עם אמא.